הפועל! נוף הגליל! נוף הגליל! עולה! היפריה! אדום לבן! עולה! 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 קבלו את השם החדש שיככב בעונה הבאה בנוף הכדורגל הישראלי. לא עוד הפועל נצרת עילית, תתחילו להתרגל, הפועל נוף הגליל, מועדון שמחדש את שמו בליגה הלאומית. כיוון שיש בלבול נוראי בין נצרת עילית לבין נצרת. מי שהקים את העיר הזאת היה דוד בן גוריון. הוא כבר בישיבה ב-1959, הוא אמר, אנחנו חייבים לתקן שם של העיר, כי זה לא נכון. מאז אף אחד לא התפנה על מנת לעשות את זה. אם באפולה יש שכונה, שנקראת אפולה עילית, ואם בטבריה יש שכונה שנקראת טבריה עילית, כנראה שבנצרת יש שכונה שנקראת נצרת עילית. לפני כשבועיים הוחלט בעיריית נצרת עילית לשנות את שם העיר אחרי 63 שנות קיום. במהלך אותו הוביל ראש העיר רונן פלוט, מציאות שמשפיעה בעיקר על מי שהעיר היא חלק ממנו מאז ולתמיד. לא קל, אנחנו צריכים להתרגל כמו כולם, ובעזרת השם, אתה יודע, עם הדחיפה של התושבים ועם הדחיפה של ראש העיר, אני מאמין שאנחנו נצלח את זה. אף אחד לא רוצה למחוק את ההיסטוריה ולא לשנות את ההיסטוריה. אתה לא יכול להשאיר את הקבוצה בכדורגל או כדורסל עם שם שכבר לא קיים. זה שם שהתושבים בחרו ואנחנו הולכים איתו ומתרגלים אליו ונהנים ממנו. וכולנו נוף הגליל. רק שעבור כל מי שמלווה את המועדון הוותיק שהוקם ב-1962, מדובר בשינוי של ממש. ולחשוב שהיינו רחוקים דקות ספורות מכך שהפועל נוף הגליל תפגוש העונה את מכבי תל אביב, הפועל באר שבע ושאר הקבוצות הגדולות בליגת העל. שחקני העבר של הפועל נוף הגליל? כן. זה קצת קשה לי להגיד את זה כי אני מאז שאני ילד קטן שיחקתי פה נערים, נוער, היה הפועל נצרת עילית. אני כמו האנשים הוותיקים של העיר חשבתי כאילו נוסטלגית, אתה יודע, מקובעים כאלה, אבל כשאתה חושב על זה קצת, לא קרה שום דבר. לפעמים משהו חדש יכול להיות גם משהו יותר טוב. פעם הייתה שמשון, פעם היה זה, נעלמו מהאופק, התאחדו. אז זה הפועל נוף הגליל. נצרת עילית היו רגילים בתקופת העבר לדרבי נצרתי, כמו שהיינו רגילים אליו. היום אני חושב שזה יהיה משהו אחר, וזה איזשהו אתגר כזה לכולם. קשה אולי לצעוק את זה, נוף הגליל, אני לא יודע, לא מחבר איזה משפט. קבוצה של חננות. נוף הגליל, מה זה? נוף הגליל, זה נשמע משהו של הייטק ומשהו של איזושהי תקווה. וכרגיל, מי שיצטרכו להתמודד עם ההשלכות הם האוהדים, שבעיקר שוברים את הראש על שירי עידוד חדשים לקבוצתם האהובה. נוף הגליל, עולה, אימפריה, אדום לבן, עולה, עולה, עולה. הוא כנראה ישיר את זה לבד, אם אני לא טועה. אני מקווה מאוד שהוא ישיר את זה לבד. תאמין לי שאם אני מביא לו במחצית נקניקייה אחד, הוא ישיר איתי מחצית שנייה. פה נצרת עילית. כשאתה הולך לכיוון המרכז ואתה שואל איפה אתה גר בנצרת עילית, אז כולם מתבלבלים וחושבים שנצרת זה של הערבים ושאנחנו גרים רק עם הערבים. השינוי יביא אנרגיות חיוביות לעיר, אני מאמין שהבחירה היא נכונה. השם של נצרת עילית צריך להישאר, היה ותמיד יהיה. אומרים שאישה אפשר להחליף, אבל קבוצה לא. אני החלפתי פעמיים אישה, אז כאילו לא אכפת לי. הסתדרתי עם שתיים, אז סבבה. בינתיים, הסמל הישן עדיין מתנוסס על חולצות השחקנים, והמטרה היא ברורה, להסתגל לשם החדש, לפחות עד שהליגה הלאומית תצא לדרך. השידים הגלילים, הנה, או שגליליות. תנו זמן, לאט לאט, נתרגל להכל. יש איזו בדיחה ברשת רצה, שאומרים אני מנוף הגליל, איפה זה נוף הגליל? בנצרת עילית. הפועל נוף הגליל. You love the team? Yeah. Just change the name.